הכבוד, סטרייק! כל הכבוד, נהדר. רועי, תגיד משהו. אני לא טוב בדברים האלה בהתודה. שיהיה לנו המון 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 בהצלחה. כל הכבוד, הנה, הבאה בתור. הופה, לא נורא, לא נורא. לא נורא, לא נורא. גם זה קורה. נכון. כל הכבוד, לא נורא, כל הכבוד, כמעט. יאללה, עכשיו תורך? לא, אני השני. השני? כל הכבוד. איזה יופי, הם משחקים. כן, אנחנו מתחתנים. מזל טוב תהיה לה. תודה, תודה רבה. בת כמה את? 27. כן. תודה. אנחנו רוצים גם להתחתן בגיל שלה. כן? איזה יופי. איזה מגניב. משחקים ממש